40 שנה. או, יפה אמרת, אמרת נכון, הוא אמר נכון רבותיי, הקשר הוא 40. רבי עקיבא מגיל 40 התחיל ללמוד תורה, הרמח"ל מגיל 40 סיים ללמוד תורה. כמה שנים חי רבי עקיבא? רבי עקיבא חי 120 שנה. אבל רבי עקיבא, הרומאים סירקו את בשרו במסריקות של ברזל, עינו אותו. אבל רבותיי, רבי עקיבא חילק את החיים שלו לשלוש. 40 שנה היה רועה צאן של כלבה שבוע, 40 שנה למד תורה, 40 שנה לימד תורה. כמה תלמידים היו לו לרבי עקיבא? 24,000 זוגות. למה זוגות? כי למדו בזוגות, בחברותה. או חברותה, או מיתותה. אדם שאינו חבר, נחשב כמו בן. כמו בן. מהו הכלל שלימד אותנו רבי עקיבא בחיים? הכלל, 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 הכלל. יפה מה שהוא אמר, ואהבת לרעייתך כמוך. שמעתי מה הוא אמר? ואהבת לרעייתך. לרעייתך. הוא אוהב את הרעייה שלו. שמעתי מה הוא אומר לרעייתך, במקום להגיד לרעך, מה לרעייתך? טוב, זה אני אמרתי לו. ואתה לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. מה ששמנו עליך, אל תעשה את זה. רבותיי, תגידו לי, איך נבנה בית כנסת הזה? הבית כנסת הזה נבנה פשטות, פשטות, סטייל רומי. סטייל רומי. הרומאים בונים עם פשטות. מה יש באמצע הקשר? איפה אתה בא? אבן הרושה, אבן בצורת טרפז, שהאבן הזאת, מכניסים אותה כמו פקק לבקבוק יין, וזה מחזיק את כל הקשר. אבן הרושה, כתוב בתנ״ך, כתוב בתנ״ך אבן הרושה, בשבוע שעבר קראנו את זה בהפטרה, אבן הרושה, תשעות, חן, חן, לה. מגיע לה? בראבו, מגיע לכל הכבוד לאבן הזאת, כי היא מחזיקה את כל הקשר. אם אני יורד אותה, את האבן הזאת, אל תפחד, אל תפחד, אני לא אעשה את זה עכשיו. אם אני יורד אותה, כל הבניין ייפול. למה? אבן הראשה, זה היא מחזיקה את כל הבניין קשר. רבותיי, תדעו לכם דבר אחד. הבניין הזה הוא יותר חזק מרעידת אדמה, מהבניינים איפה שאנחנו גרים. כי זה מחזיק האבן הזאת, אבן הראשה. אבל כתוב, אבן מה עשו הבונים? הבנאים, הבנאים, הבנאים לא אוהבים את האבן הזאת, למה לא אוהבים אותה? כי קשה להם, לבנאים, לצטט אותה, להכניס אותה, ואחרי שמכניסים אותה, הבנאים, אין להם עבודה, אין להם עבודה, מובטלים, לכן הבנאים, גומרת להם את העבודה, לכן הבנאים מה עשו בה? אבן מה עשו הבונים הייתה לראש פינה. שני דברים חסרים לי בבית כנסת הזה, שני דברים. אחד, במה, במה, תיבה. והשני, עזרת נשים. מדוע אין תיבה? מדוע אין עזרת נשים? תיבה? הרמח"ל, לא שוויצר, הוא לא עלה לתיבה. הרמח"ל במקום לעלות לתיבה, הוא ירד לתיבה למטה. הרמח"ל במקום לעלות לבמה למעלה, הוא ירד לבמה. החזן יורד לפני התיבה, ככה כתוב במשנה. הוא צנוע, כתוב ממעמקים, רדיך השם. למה הפסוק הזה הפוך? זה התיבון. למה אמור אבל? אנחנו נמצאים ממטה. מי נמצא ממעלה? בורא עולם. השם, רדיך ממעמקים. זה אותה משמעות, זה אותו פירוש, אותו מובן. נתחיל מהאמצע, כי רדיך ממעמקים השם, גם כן אותו פירוש, גם כן אותו מובן, אותו הסבר, איך שלא תקרא את זה, זה אותו הסבר, אותו מובן. רבותיי, מה הצבע למטה? סגול, אדמה. ירוק. ירוק, דשא, פרחים, זהב, שמש, אור, יוצר אור או בורא חושך. הרמח"ל ירד לבמה, ירד לבמה למטה. מה קורה עם עזרת נשים? כולם ביחד. נשים הרמח"ל לא רוצה אותם בבית כנסת. למה? הרמח"ל שוביניסט. הרמח"ל מבית שמש, מהדרת נשים. הרמח"ל לא שוביניסט. הרמח"ל לא מהדרת נשים.
הרמח"ל אמר שהאישה היא יותר קדושה מהבית כנסת. למה? כי יש לה תפקיד, יש לה תפקיד בבית לחנך את הילדים שלה, מה אבא שלי זאת עליה יודעת אבא שלי, גם אני יודע אבא שלי, לחנך את ילדיה. האישה מסוגלת לחנך את הילדים יותר מאשר הבעל. לא את הבעל לחנך, זה את הילדים המרבים. מה אמרתי את הבעל? לא, את הבעל. היום לא מחנכים. האישה תפקידה לחנך את הילדים בבית, ולכן האישה יכולה לשבת בבית, היא פטורה מהבית כנסת, היא פטורה. היא יכולה לשבת בבית, לחנך את ילדיה. רבותיי, אבל האישה חכמה, כתוב, חוכמת נשים בנתה עזרת נשים. חוכמת נשים, מה היא עשתה? הלכה מסביב, עמדה בגובה של המשקוף, הגובה של המדרכה, אז זה המפלס של הרחוב, זה המפלס, פתחה את החלון, שמעה תורה, שמעה תפילה, שמעה שופר, שמעה מגילה, הכל שמעה דרך החלון. איזה צבע צבע הרמח"ל את הבית כנסת הזה? שמיים. כחול, תכלת, שמיים, רקיע. אם השטן יבוא, תקטרג עלינו, הוא רואה את השמיים, הוא חושב אנחנו מלאכים, השטן החוצה, השטן לא יכול עלינו אנחנו בשמיים, מלאכים. רבותיי, זה צבע תכלת, זה תכלת צפת,